ועכשיו משהו מוזר שהולך לקרות כאן באולפן. אנחנו רוצים להזדהות עם שבוע מאוד מיוחד שקורה, עמותת אליה, נכון? א' למד י' עין. יפה. נכון. ומי שאתם שומעים עכשיו זו שני אברמוביץ' שתספר לנו מה בעצם הולך לקרות באולפן, למה את הרעיון הבא אני אעשה בעיניים מכוסות. אוקיי, מעולה. אז עכשיו כחלק בעצם מקמפיין רדיו ארצי בכל התחנות החלטנו לקיים בעצם קמפיין ליצירת הזדהות עם ילדים לקויי ראייה בישראל, שבעצם אליה, זו עמותה, א' למד י' עין, מטפלת בילדים האלה למעשה, ומכינה אותם לעולם האמיתי. זה כבר ממש מוזר. בואי תארי למאזינים מה קורה פה. מה שקורה פה עכשיו זה אהרון וילנסקי בכבודו ובעצמו שם כיסוי על העיניים שלו. וככה מזדהה עם הילדים לקויי הראייה. איך אתה מרגיש, ירון? מאוד מאוד מוזר, כי אני הולך לקיים ראיון, וכבר עכשיו אני כל הזמן משנן את השם של המרואיין הבא, מהפחד שאני אשכח אותו, כי שום דבר לא כתוב, אני לא יכול לראות מה כתוב, והכל כתוב לי מראש, ואת השאלות אני לא אראה. מאוד מוזר, אבל בואו נתחיל. אלמוג בן משה, שלום. אבל שנייה, הנה אני אקח גם את האוזניות, כבר שכחתי את האוזניות. אז בואי תספרי עוד, במה אנחנו בעצם... אז טוב, קודם כל, אתה אמרת שאתה קצת מוזר לך ככה, כי אתה גם לא יכול כל כך לראות. הפרויקט דרך אגב, לא אמרתי, הוא שלי ושל עוד קבוצה סטודנטים מבית הספר התקשורת, של המרכז הבינתחומי. והלכתם לעוד שדרי רדיו, ואיתם ברור, גם... והייתה התגייסות די מדהימה. כולם ממש לקחו חלק ושיתפו פעולה עם כניסות ככה לאולפן, זהו, אז האמת היא שמי שירצה גם לראות אותך, יוכל אחר כך להיכנס לעמוד הפייסבוק של אליה ולראות אותך ככה. ובעצם כל הקשר שלי עכשיו הוא רק דרך האוזניות, אנשים אומרים לי מה קורה. יש לנו את המרואיין הבא על קו הטלפון, יכולים להגיד? איתנו. אלמוג בן משה, שלום. שלום. מה שלומך? בסדר גמור, תודה. יפה, אנחנו מדברים לקראת שבוע הספר, והיום היה אירוע שבו מספר מטורף של ספרים שקראת בשנה האחרונה, נכון? מה המספר? 553 ספרים. יש 365 ימים בשנה, איך הספקת? הם קוראים בחופשים, יותר מספר אחד, קוראים בלילות. איזה ספרים? מה את קוראת? האמת שאני קוראת כבר כאילו די הרבה זמן, אז כבר נשארו פחות ספרים שהם לגיל שלי, אז פשוט מה שנותנים לי, אם זה פנטזיה, אם זה ספרים שהם יותר של מבוגרים, אם זה ספרי היסטוריה, הכל כבר. מתי התחלת לקרוא? מגיל צעיר? כלומר, תמיד היה לך את ה... כן, ממש מכיתה א' ואני התחלתי לקרוא, ועד היום. עד היום. תראה, אני עכשיו עושה את הרעיון איתך בעיניים עצומות, אנחנו מזדהים עם השבוע למען העיוור בישראל, מאוד מוזר, פתאום אני חושב על המחשבה הזאת, בלי לקרוא, מטורף. יש ימים שעוברים בלי שאת קוראת כלום? כן, ימי שישי בעיקר, אני לא קוראת, אני פשוט רואה טלוויזיה, דברים כאלה. בסדר. מה הספר שאת קוראת עכשיו? עכשיו אני קוראת את שומרת אחותי של ג'ודי פיקו. ומה הספרים הבאים? יש כבר רשימה? איך את עובדת? לא, יש ספרנית מדהימה בספרייה העירונית בנתניה, דינה טלור, שהיא פשוט נותנת לי ספרים, וממש מאז שהתחלתי לקרוא ועוזרת לי. יפה. וזהו. משחקי מחשב את משחקת או שאין זמן לזה כי כל הזמן קוראים ספרים? משחקי מחשב לא, אבל פייסבוק, אני ממש לא אחת כזאת שיושבת בבית וקוראת. אני עושה המון דברים. יפה, אז גם בפייסבוק וגם קוראת ספרים, יפה. אני מועצת הנוער, אני עושה המון דברים. יפה, אז זה לכבוד שבוע הספר, כולם קראו הרבה ספרים, זה המסר שלך. אלמוג בן משה, תודה. בכיף. עכשיו לספורט.